חבר'ה, אולטרביסטים לא רלוונטיים למציאות. אמרתי, הכי רחוק שתגיעו, הכי רחוק שתגיעו עם, עם פוקימונים, יהיה בחלל. וגם אז, אתם תשגרו איזו חללית לחלל, בסדר? בתקווה שאף אחד לא ימות בכל הניסיונות שתעשו כדי לעשות את זה. ואז מה קורה? אתם רואים מדיוקסיס. מרחף בחלל. זה כנראה יהיה הדבר האחרון שאתם תראו. ברגע שאתם תראו דיוקסיס, זה כנראה יהיה הדבר האחרון שאתם תראו. כי אתם לא תשרדו, אתם לא תשרדו את הקרב הזה. פיפי, חבר'ה, כמה לוזריוס, שמישהו יבדוק לי, ברגי, כמה פיפי יש לו? Oh my god, אני לא מוריד לו. כמה פיפי יש בכללי, בכללי, לכל המתקפות שלו? אני מפחד לעשות לו סייקיק, אני מפחד. הולי פאק, יש לי 130 כאלה. אוקיי. אחד. אוקיי. 30 סך הכל? אחד. שתיים. אוקיי. שלושים סך הכל. אז זה התור השלישי. רגע, רגע, רגע. אומייגאד. זה התור השלישי. אוקיי. הוא נראה מצוין. אני מפחד לדפוק לו סייקיק. הוא ישרוד את זה, אבל אני מפחד, אני מפחד, דוד. אומייגאד, אני מפחד להרוג אותו. מה אני יכול לעשות לו? מה אני יכול לעשות לו שבוודאות לא יהרוג אותו? פלאמפתורר? אולי פלאמפתורר? סופר פנג? אני מפחד, אני מפחד, אני מפחד. סופר פנג, אין לו סופר פנג, יש לו סייקיק פנג. Oh my god. לספין פור סווייפ? הבעיה לספין פור סווייפ זה שכאילו אני אגמור את התורות, הוא ייכנס לסטרייגל. מאסטר בול? עוד לא, עוד לא. יש לו הגנה משוגעת, אני לא לוקח סיכון דוד, הוא יכול לדפוק לקריט. להביא אור אחד? Oh my god. הוא בפרולייז. זה שומר את הפיפי שלו. זה טוב. נראה לי. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. הכל בסדר. סטון אייג', אוקיי, פאק. התחמקתי. אני אעשה לו עוד אחד. אני מפחד לדפוק לו קריט, אני מפחד לדפוק לו קריט. אני זורק פה כדור, פאק איט. אחד. שתיים. שלוש. יש! השגנו את הריג'י רונק! נו!
נייס! יש! או מיי גאד! או מיי גאד, דוד! אין לי מושג איפה הוא, דוד. הנה הוא. אגב, מה אתם אומרים על סיגלית? קראתי לה סיגלית, כי מצאתי אותה עדיין למקס אדוונצ'ר. אוקיי. או, הוא קטן! הוא קטן! לבדוק מרק? אוו! בוא נראה את הנייצ'ר. אומייגאד, זה היה מהיר דוד! זה היה מהיר! אוקיי, אבל תראו, כמה פיפי היה לו? היה לו באמת 30, ג'יזוס. הוא נאיב נייצ'ר, נייס. אין מרק, לא נורא. הולי שיט. נשאר לנו רק דבר אחד לעשות. תמיד מאסטר בוט, תפסתי אותו, דוד, תפסתי אותו אשכרה ב... ב... רג'י שוקו. אוקיי. יש לנו את רג'י שוקו, דוד. או, דוד. איזה יפה הוא!